עכשיו איתנו עורכת הדין ענת אהרון אשכנזי, מנהלת המרכז לערכים ומוסדות דמוקרטיים, המכון הישראלי לדמוקרטיה. תודה שבת. תראי, יש, אני לא יודע איך לקרוא לה, כן, טיוטת פשרה, פשרה מקובלת, לא מקובלת. כשאת מסתכלת, כשאתם מסתכלים במכון הישראלי לדמוקרטיה על הפשרה הזאת, על הטיוטה הזאת, היא נראית לכם כמו צעד בכיוון הנכון? טוב, אז אני מניחה שאתה מדבר על, כבר יש די הרבה מתווים על השולחן, פרידמן אלבשן, אבל הטיוטה שפורסמה על ידי פרידמן אלבשן, אז ברוח פורים אנחנו יכולים להגיד שמדובר בפשרה בתחפושת, כלומר, לא באמת מדובר, לא בפשרה, תסבירי. ולא בשום הליכה לאחור ממתווה לוין רוטמן. אפשר להגיד אפילו יותר מזה, שראשית, יש פה עדיין פוליטיזציה מוחלטת, אפילו בוועדה לבחירת שופטים מציעים עוד יותר פוליטיקאים ממה שלוין ורוטמן מציעים, כלומר הליכה קדימה. כי צריך להבין, מוציאים את השופטים, אבל נותנים ייצוג שווה, בדיוק, נותנים ייצוג שווה לאופוזיציה ולקואליציה, ואת אומרת, זה ייצור, אפילו הולכים צעד אחד רחוק מארצות הברית, כאילו ממש שופטים מפלגתיים. יש פה חוסר הבנה למה מוקד הבעיה. נכון שאחד המוקדים המרכזיים והבעייתיים זה השליטה המוחלטת של הקואליציה, לפי מתווה גם לוין וגם רוטמן. אבל יש בעיה נוספת. ועדה לבחירת שופטים היא גוף מקצועי שממנה אנשים מקצועיים שמטפלים בכל אחד מההליכים האזרחיים של כולנו. להכניס לשם פוליטיקאים, אין להם את הכלים לקבוע מי הוא השופט הראוי בבית המשפט השלום, בבית המשפט המחוזי, בדיני נזיקין ובדיני חוזים. עוד לא דיברנו על הביקורת השיפוטית שהיא כמעט בלתי אפשרית. אז בהקשר הזה באמת זה עין וח, 61, רוב של 61 לפסקת התגברות, כלומר רוב של קואליציוני שיכול לקבוע איזה חקיקה שהיא רוצה, ולמעשה אבל בשתי כנסות, באמת... אבל בשתי כנסות. נכון, למרות שההנחה היא... לא, זה משמעותי. זה לא משמעותי, כי ברור שבסופו של דבר זה מאפשר. יש רציפות שיכולה להיות רציפות שלטונית בקלות, ובסופו של דבר, הרי למה אנחנו רוצים להגן? אנחנו רוצים להגן על זכויות יסוד, כמו שוויון, כמו חופש ביטוי, פסקת התגברות שכזאת תוכל לאפשר כל דבר, והסיפור הוא לא המתווה רק של אלבשן פרידמן או כל חבורה אזרחית אחרת. הסיפור הוא בסופו של דבר שככה לא בונים חוקה. צריכה להתקיים הידברות, ואגב, כמו שראינו את לילי וגלי וכל המוחות שראינו כרגע ברחוב, בסופו של דבר הציפייה היא שתהיה הידברות.